השיטות הקליניות הן בעצם בעיקרם אותן השיטות, עם קצת יותר ניסיון שרופאים רכשו במשך השנים, וככל שקובעים יותר מקרים של מוות מוחי, המיומנות הקלינית יותר טובה. לעומת זאת, הבדיקות האובייקטיביות שבאות לאשר את המצב הזה, השתכללו עם השנים. ב-1986 הבדיקה המקובלת הייתה ברק, שהזכרתי אותה קודם, שזו בדיקה שבודקת באופן חשמלי את המסלול של הקול שנכנס לאוזן עד שהוא מגיע לגזע המוח. בבדיקה הזו יש לעתים תקלות, לא תמיד מאתרים את הגלים הנכונים, לפעמים יש אזורים פגועים באופן חיצוני, וזה לא בהכרח אומר שאין מעבר אל גזע המוח. למשל, אדם שהיה חירש, הבדיקה הזו לא יכולה לעזור, מפני שגלי הקול לא יעברו בכלל, אבל זה לא אומר שגזע המוח לא קיים. ולכן בשנים האחרונות פיתחו אמצעים יותר משוכללים ויותר מדויקים לקביעת המצב של מות המוח, והבדיקה שנחשבת היום כמיימנה היא ה-TCD, הטרנסקרניאל דופלר, שהיא בדיקה אמינה מאוד לבדיקת זרימת הדם אל המוח, שניתנת להיעשות ליד מיטת החולה, אין צורך לטלטל אותו, אין צורך להעביר אותו למכונים, ובאמצעות הבדיקה הזו אנחנו יכולים להוכיח שאין דם שמגיע אל המוח, וזה דבר ידוע שרקמת מוח שלא מקבלת דם בפרק זמן מסוים לא יכולה להתקיים והיא בעצם נהרסת. אני מדגיש שכל הבדיקות הללו הן בדיקות מאשרות, הן לא הבדיקות הקובעות, אלא הן רק באות באופן אובייקטיבי לתת אישור להערכה הקלינית. הדבר הזה דומה בדיוק באותה מידה לקביעת מוות רגיל במרכאות, דהיינו לקביעת מוות לבבי. כאשר רופא קובע שהאדם מת, וזה מעשים בכל יום שמקובל על כל הפוסקים ועל כל האנשים בעולם, הרופא מזין ללב בעזרת סטטוסקופ, בודק את הדפקים בצוואר או באזורים אחרים של הגוף, ואם הוא לא שומע קולות לב ואין דפקים, מבחינה קלינית הוא יכול לקבוע מוות על סמך זה שהלב לא עובד. בכל זאת, אנחנו דורשים פעמים רבות אישור אובייקטיבי על ידי בדיקת EKG, שהוא מכשיר חשמלי, שבודק באופן אובייקטיבי האם באמת הלב מפיק אנרגיה חשמלית או לא, דהיינו האם הקו הוא ישר או שיש עדיין פעילות חשמלית. אם מצרפים את שני הדברים, ההאזנה בסטטוסקופ, בדיקת הדפקים מצד אחד והאקג מצד שני, אנחנו יכולים לקבוע בוודאות שהאדם הזה מת מבחינה זו שהלב שלו לא פועל. בדיוק באותה מידה אפשר לעשות לגבי מות המוח. יש סדרה של בדיקות קליניות שדומות בעיקרון לבדיקת הסטטוסקופ, ויש גם בדיקות אובייקטיביות שדומות בעיקרון לבדיקת האקג. האמינות והוודאות שהמצב הזה הוא בלתי הפיך, היא גבוהה מאוד, והיא היום הרבה יותר גבוהה ממה שהיה בעבר כשקבעו אפילו מוות לבבי. למשל, במאה ה-18, ההיסטוריה מספרת שהטעויות שהרופאים עשו בקביעת מות אדם על פי הלב היו כל כך גסות, שהרבה פעמים קברו אנשים ואחרי כמה שעות שמעו דפיקות בקבר שאנשים רצו לצאת. ועל סמך זה השליטים באותה תקופה דרשו לא לקבור אנשים עד שעברו 3 ימים כדי להיות בטוחים שהאדם הזה באמת מת. והדבר הזה אז עורר שאלה הלכתית קשה, מפני שדחיית הקבורה ב3 ימים היא איסור של בלטלין, אסור להלין את המת שלא לצורך. ובאמת הפוסקים באותה תקופה, היווץ ואחר כך חתם סופר, התנגדו לקביעה הזו ואמרו, למרות שיכולות להיות טעויות, אם הרופאים קבעו שהאדם הזה הוא מת, צריך לקבור אותו ביום שקבעו שהוא מת, גם אם פה ושם היו טעויות.